סולי. בוקר טוב. השעה 1:30 בצהריים. כן? עזור להם. טוב, למה אתה חושב שאתה מתאים למשרה אצלנו? למדתי במכללה הנדסאי, אתה יודע. יש לך תעודות? בטח. זה לא חוג'ה בעגה? צהריים טובים, אני עידו, בוגר המסלול הנדסת רכב במכללת עתיד. מכללת עתיד? מעולה, יש לך בעצם 3 הסמכות. כן. יש לי הסמכת הנדסאי רכב. הנדסאי רכב, הכנה להסמכה לניהול מוסך והסמכה לרכב היברידי. כן, מדויק. ספר לי קצת על הניסיון שלך. וואו, יש לי מלא ניסיון. למדנו על הרכב מקדימה, מאחורה, מלמטה. אבל בלי ליפט, למה היה כל קל? ואפילו החלפתי סוללה לרכב חשמלי. עבדתי על רכבים אמיתיים בסדנה מדוגמת ומדויקת במכללת עתיד, עם הציוד הכי חדשני שיש ומרצים פשוט מעולים. אוקיי, יש משהו שאתה רוצה להוסיף? וואלה כן, היה לנו מורי קטלני. אין כבר! המורה, לא אמרת שאתה לומד אותנו על רכב חשמלי? איזה חשמלי איזה? אין לנו סנדה אפילו! תדמיינו שזה חשמלי. עידו מהעתיד, התקבלת. עכשיו תגיד, לגבי הסמכה על רכב היברידי, אולי תלמד גם אותי. בשמחה? בוא.